העבודה שאני הולך להציג פה זה עבודה משותפת שנעשתה עם עוד כמה אנשים שתרמו לרבות, וזה חשוב שאני אתחיל בלציין את זה, ונעשתה בעזרה של מממנים שגם אותם חשוב שאני אציג. ההפרעות של מצב רוח זה מושג שאולי מכירים אותו, דיכאון ומחלה דו-קוטבית, אבל יש עוד כמה הפרעות כאלה. התייחסו אליהן בעבר ועד היום כאל מחלות, בהיבט הביולוגי, מחלות שמה שפגוע בהן זה הקשר בין תאי הצו, או ברמה של נוירוטרנסמיטורים, או ברמה של נוירונים. כל התרופות, אגב, מבוססות, או כמעט כל התרופות מבוססות, על שינויים בקשר הזה, בין או להגביר הפרשה של נוירוטרנסמיטורים, להפחית הפרשה, לקליטה יותר טובה ברצפטורים וכיוצא בזה. אבל יש תיאוריות חדשניות, לפחות כבר 10 שנים חדשניות, שמסתכלות על העניין הזה של המחלות האלה בהיבט אחר, לא על מה שקורה בין תאים, אלא על התאים, תאי הצו עצמם, ואנחנו מדברים על תאי הצו עם רגישות גבוהה יותר או נמוכה יותר. מה זה תא הצו עם רגישות גבוהה יותר או נמוכה יותר? אם קורה משהו סביבתי, האם תא הצו בתגובה, אם הוא חסין, אם הוא חזק, הוא יתפתח, או אם הוא חלש ורגיש, האם הוא ימות או יתנוון חלקית. התיאוריה הזאת שמדברת בדיוק במילים האלה של חסינות ורגישות של תאים היא מאוד נחמדה גם בגלל התרגום שלה לשפה של פסיכולוגים, כי פסיכולוגים מדברים על אנשים שיש להם רגישות גבוהה או חסינות גבוהה לאירועים סביבתיים, ואנחנו בתיאוריה הזאת המאוד תאית, המאוד רדוקציוניסטית, מתרגמים את המושגים האורגניזמים, המושג על האדם כולו, למושגים של תאים בודדים ומה התאים האלה יכולים לעשות. ומפה אני קופץ למילה המוזרה הזאת, אוטופגיה. אוטופגיה זה תהליך ש... זאת אומרת, זה, אגב, אני אומר מילה מוזרה, כי לפני 10 שנים הייתם אומרים אוטופגיה גם לביולוגים, ורובם לא היו יודעים מה זה. זה תהליך קונסטיטוציונלי שקורה בכל התאים שלנו, שבתהליך הזה התא יודע להיפטר מכל מיני חומרים שהוא לא אוהב, שמזיקים, בעיקר חלבונים שנשברו ולא תפקודיים יותר. אז התהליך הזה זה תהליך שהתגלה לפני כ-20 שנה, הרבה זמן לא התעסקו איתו בכלל, לאט לאט יותר ויותר רואים כמה הוא חשוב ברמה כזאת שב-2016 פרס נובל בפיזיולוגיה וברפואה ניתן למי שגילה את התהליך הזה. אבל אנחנו התחלנו לשים לב על התהליך הזה עוד לפני פרס הנובל, ולא רק אנחנו, אלא כמה וכמה אנשים התחילו לחקור את התהליך הזה בהקשר של מחלות נוירודגנרטיביות קלאסיות, כמו הנטינגטון, פרקינסון, אלצהיימר, זה מחלות ניווניות קלאסיות של המוח, התחילו לחקור אם יש קשר לתהליך הזה, לפגיעה בתהליך הזה בפתולוגיה, או לאפשרות להשתמש בהגברה של התהליך הזה כטיפול. לפני כמה שנים עשינו חיבור בין הסיפור של אוטופגיה ובין הסיפור של הפרעות של מצב הרוח, ומי שעשה את החיבור בהתחלה היה לגמרי ברמה של תאים, מישהו שהראה שחלק מהתרופות שאנחנו משתמשים בהם לטיפול במחלות של מצב הרוח מגבירות אוטופגיה. מתוך זה הלכנו וחשבנו שהאי יכול להיות שבאמת אם אנחנו רוצים להגביר את החסינות של תאים, המושג שאמרתי בהתחלה, אחת הדרכים היא להגביר את האוטופגיה, כך שאם יש יותר אוטופגיה, אתה יכול להיפטר יותר בקלות מכל מיני דברים לא טובים שמצטברים בו. וכדי לבחון את הקשר הזה, עשינו שני דברים. הדבר הראשון היה התערבויות פרמקולוגיות, נתנו חומרים שאנחנו יודעים שהם מגבירים אוטופגיה לחיות מודל, ורצינו לראות האם מתן החומרים האלה יגרום להם את אותם דברים שגורמות תרופות נוגדות דיכאון או תרופות מאזנות מצב רוח. והדבר השני שעשינו, זה עשינו עכבר נוקאוט, עכבר שיש לו פגיעה בגן, שהגן הזה קשור לאוטופגיה. זאת אומרת, פגענו, הפחתנו את האוטופגיה על ידי זה שפגענו באחד הגנים שקשורים לתהליך הזה.
מהגישה הפרמקולוגית, ואין לי זמן לפרט את התוצאות, בבירור קיבלנו שכשאנחנו מעלים אוטופגיה, אנחנו מעלים את החסינות של העכברים והחולדות שלנו לפתח התנהגויות שהן כמו דיכאון או כמו מניה. זאת אומרת, יותר קשה לנו לגרום להם להגיע למצבים האלה שהם מצבי דמויי דיכאון ומניה. ועשינו את זה עם כמה חומרים שונים שכל אחד מהם בנפרד מעלה אוטופגיה. וחלק מזה כבר פורסם, וחלק עדיין לא פורסם, ובגישה המולקולרית עיכבנו אוטופגיה, בדקנו את העכברים אחרי שבועיים או שלושה אחרי שעשינו את התהליך שמעכב את האוטופגיה, וקיבלנו שהם מתנהגים בהתנהגויות דמויות מניה, ואני שוב לא יכול להיכנס לפירוט, אבל קיבלנו עכברים מניים. קיבלנו, לא, זה לא עכבר עם מענים, עכבר לא יכול להיות במניה, אבל הוא מראה התנהגויות שדומות למניה, הוא מראה איזה מודל למניה, וזה קרה כשבדקנו שבועיים אחרי שהעטנו את האוטופגיה, ארבעה שבועות אחרי שהעטנו את האוטופגיה, אבל כשבדקנו את זה כמה חודשים אחר כך באותם עכברים, אז כבר גילינו שכנראה התאים אצלם כבר כל כך דפוקים, שיש להם פגיעה בהתנהגויות נוירומוטוריות בסיסיות. זאת אומרת, הם כבר לא יכולים לשמור על שיווי משקל, ההליכה שלהם כבר לא טובה, יש להם פחות כוח, ואז כשהעכבר נעשה כזה כל כך פגוע כבר, אז אנחנו לא יכולים לדבר על התנהגויות שדמויות דיכאון או מניה, כי הם כבר לא יכולים להתנהג כמעט. אז לסיכום, כשהעלינו אוטופגיה, קיבלנו התנהגויות שהן, זאת אומרת, קיבלנו חיות שהן חסינות יותר לפיתוח של דיכאון ושל מניה, וכשהפחתנו אוטופגיה, קיבלנו עכברים חולים במניה. וזה סוף הסיפור, חוץ מאשר אחד החומרים האלה, 30 שניה, אחד החומרים האלה, שהשתמשנו בהם בצד הפרמקולוגי, זה חומר שקל מאוד לתת אותו גם לבני אדם, היות שכך קיבלנו כבר אישור אתי לעשות ניסוי קליני בבני אדם, ועם עמיתים שלי בתל השומר ובברצלונה, התחלנו כבר ניסוי קליני לתת את החומר הזה לחולי דיכאון, שהם treatment resistant, שהטיפולים הרגילים לא מצליחים אצלם להוסיף ולתת להם את החומר הזה בנוסף לתרופות הרגילות ולראות מה יקרה, ועכשיו הם התחילו לגייס חולים, אולי בעוד שנה אני אוכל לתת לכם גם תוצאות מבני אדם.